מבין זאת, למה בעמוד הראשון של היומון החרדי המודיע מבשרים על רכישת משקפות במחירים זולים? הנה הפתרון לחידה, כשלחתונה החרדית מספר אחת מגיעים 50 אלף איש, כל אחד רוצה להצטייד מראש, כדי לראות קצת יותר טוב. האדמור מגור, הרב יעקב אריה אלתר, חיתן היום את בנו. האדמור, שעומד בראש אחת החסידויות הגדולות בעולם, הוא גם אחד האנשים העשירים בישראל, שכן קיבל בירושה מהאדמורים הקודמים בעלות על קרקעות בכל רחבי הארץ. אבל למרות שלחסידות יש אמצעים רבים, למרות ההמונים שנהרו, שומרים כאן על צניעות מקסימלית. החופה התקיימה על גג של בית ספר ירושלמי, ברחובות הסמוכים לא נראה שום קישוט, רק שלטי הכוונה בעברית וביידיש. בשעות הבוקר נחסמו כמה רחובות מרכזיים בבירה, שוטרים רבים נפרסו כדי להבטיח את עשרות האלפים. ומה בעצם כל כך מיוחד? החתונה היא של בן הזקונים של האדמור. דוד הבן התשיעי הוא עוד לא בן 20, הכלה ציפורה לבית ביין, היא נכדה לאחד מראשי השושלת בת כ-19. עבור חלק מהחסידים מדובר באירוע שהוא הרבה יותר מניסויים של צאצא ישיר שלהם. איך זה יכול להיות? זה יכול להיות כי האדמור הוא בעצם אצל חלק מהאנשים הוא במעמד של אבא. אצל חלק מהם הרבה יותר. הדיוק בגור הוא דבר מפורסם. כמובטח, ב-400 החלה החופה. במהלך הטקס הושמעו ניגונים חדשים שהלחינו מלחיני החצר במיוחד לקראת השמחה. הניגונים האלה יופצו עוד הלילה באלפי עותקים. וכעת הרגע שכל חסיד חיכה לו. כולם עומדים כאן בתורים ארוכים כדי להיכנס ולהתברך מפי האדמור. כל אחד ואחד אומר לו מזל טוב. כל אחד ואחד עובר לו להגיד לו מזל טוב, זה סיפור של כמה שעות. ובתום השעות האלה, בהמשך הערב, יעברו כולם לבית המדרש של גור. שוב, מצד אחד מתחם ענק, מצד שני, בכלל לא צבוע. כל אחד מצויד בכרטיס כזה כדי לדעת בדיוק להיכן להיכנס. כחול, סגול, אפור, ירוק, אלה הצבעים למיוחסים פחות, שרק יעמדו. כרטיס כתום כבר יקנה לכם מקום ישיבה. ילדים, אגב, לא הוזמנו לתוך בית המדרש, החסידות דאגה לשמרטפים מיוחדים ללילה הארוך. לילה, אמרנו, החסידים יישארו כאן לפחות עד 6 בבוקר. החתונה שהחלה ב-4 אחרי הצהריים תסתיים בתפילת שחרית.